ההתבטאויות שלנו ושלכם. אנחנו שמחים לצאת לקרבת דרך ראשונית של שיתוף פעולה ואיחוד בקבוצות. אני מאמין שדרך שיתופי פעולה שקיימים לנו בכדורגל ניצור איזשהו אופק מקצועי לילדים אצלנו באגודה וגם אצלכם. אנחנו מאמינים שבשיתוף פעולה ניצור כוח יותר טוב בספורט, ואני מאמין שדרך הספורט אנחנו נביא יותר חינוך וניתן את עצמנו ואת העדה של יוקנעם ושל דליה. כנראה פה משחקים די ססגוניים, ואנחנו מברכים את רושדי ואת צלח ואת כל החברים שאני לא אקרא שמם ואת חברי הנהלה שהלכו בשיתוף פעולה, ואריק ויוסי ויעקב ואלי. אני רוצה להודות לכם קודם כל שהסכמתם כולכם ללכת לשיתוף פעולה שהוא מתווה ראשוני להצלחה. אני מאמין שדרך השיתוף פעולה הזה אנחנו ניתן באמת איזשהו ניצוץ חדש לכדורגל פה באזור. אני מאמין שגם השיתוף פעולה הוא לא רק בתעשייה כמו שיש וקיים כרגע, השיתוף הוא מתחיל גם בספורט, וזה קרבת אבן ראשונה. ואני גם חושב שגם אם יתחיל בספורט זה גם יעבור לתיירות. אז איך שאומרים, אני רואה בשיתוף פעולה דברים טובים, ואני מאמין שהשיתוף פעולה הזה הוא יהיה מוצלח, ואני באמת מאחל לכולנו, באמת כולנו, הצלחה ואיזשהו עתיד טוב לילדים, וזה המטרה. וקדימה, מכבי יוקנעם דליה, יד לאחווה. טוב חברים, ברשותכם, תודה ירון. אני לא יודע אם כולם יודעים, כולם עובדים אחרי כדורגל פה, אני בטוח שכולכם מתעניינים בספורט. אני נכנסתי לכדורגל לפני 5 שנים, לי קוראים בוז'דין אסלטין. באתי במטרה אחת קודם כל, זה הילדים והנוער. מבחינתי זה קודם כל הילדים ואחרי זה הבוגרים. זה מתחיל אצלנו בדליה לפחות שלא היה לנו מסגרות, בדרך כלל קיימות הרבה שנים. לקחתי על עצמי פרויקט כזה, אמרתי אנחנו חייבים להצעיד את זה קדימה וקדימה ולהחדיר לילדים האלה קודם כל דרך הכדורגל, שזה המשחק האהוב ביותר בעולם, את התרבות, את הדרך, את החזון, את הביחד, את השלווה ואת הראייה העתידית. ילד שהיום מועסק בכדורגל לטעמי או במסגרת כזאת הוא ילד שבסך הכל הוא יודע מה זה אחריות, ידע מה זה כושר מנהיגות. הילד הזה אנחנו זורעים פה הרבה דברים חיוביים. מה טוב עכשיו שאנחנו מתאחדים עם אחינו ביוקנעם. אני רוצה שהילד הדרוזי והילד היהודי יבקשו גם בגיל המתקדם שלהם, הרב שלהם, שיתחילו להיות ביחד תחת מחנה אחד משותף, שזה קבוצת כדורגל, שכולם ילחמו פה למען הקבוצה הזאת, שהיא נקראת מכבי דלית אל-כרמל יוקנעם, יד לאחווה, ויהיו תחת בסיס אחד משותף, שכל ההורים מדליה ויוקנעם מלווים אותם ביחד, בונים אותם, ואני חושב שאנחנו עושים פה צעד ענק קדימה. והחלום שלי שכן קבוצה מהאזור הזה, הקבוצה הזאת תגיע לליגה הלאומית, לאחר מכן ליגת העל. לא יודע, עכשיו דיברנו שיש מחר משחק מכבי חיפה, ולא יודע מה. אז אולי יבוא היום שמכבי דלית אל-כרמל יוקנעם שווה בשווה מול מכבי חיפה. לא רחוק היום. אנחנו יכולים לראות שננצח היום. שנתיים, כן. בעזרת השם. אפשר עוד שנשים, מכבי חיפה תראה. אנחנו רוצים שמכבי חיפה תישאר ואנחנו נעלה. אתה יהיה בסדר. טוב, אני מאחל שיהיה לנו בהצלחה. באמת, מקרב לב, היום יש לנו, אתמול היה לנו משחק גביע בנהריה. אני חושב שאלי מהבחינה המקצועית הוא ראה שיש לו קבוצה מצוינת. קבוצה, דבר נהריה הסתגרה 90 דקות ברחבה שלה, משחק בונקר. תרצו בעיקר תיקו, אבל בסוף הצדק ניצחנו. אנחנו מקווים שאנחנו ממשיכים הלאה עם הגביע. ואולי גם נפגוש מכבי חיפה עוד העונה, משחק גביע ססגוניה. אז שיהיה לנו בהצלחה לכולכם, ואני באמת באמת לוחץ חזק מאוד שזה יצליח, בעזרת השם. ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים.
שכנינו, חברינו, אני חושב שאירוע מאוד משמעותי לשני יישובים, גם ליוקנעם, גם לדאלית אל-כרמל, שכבר לא פעם שני יישובים הוכיחו שיודעים ליצור שותפויות דרך משותפת, דרך משותפת שגם מובילה בסופו של דבר להצלחות. קודם כל, אני מסכים עם כל מה שנאמר כאן. ספורט, דרך הספורט אפשר לחנך וצריך לחנך, ובמיוחד את הילדים ובני נוער. דרך כדורגל, גם שפה משותפת. זה עוד דף, אני אומר היום, פותחים עוד דף בשיתוף פעולה, שזה עוד, סימון, אני יודע, בתקופתך ככה ב-25-6 שנים האחרונות, כמה זה חשוב לך וכמה אתה מוביל פרויקטים משותפים להידוק הקשרים בין יוקנעם לדאלית אל-כרמל ולעוספיא. דיברת על הדיאלוג בין הילד הדרוזי לילד היהודי. אני חושב שאותם ילדים שנפגשים בסופו של דבר בצבא, ורק לפני כחודשיים אנחנו כולנו ראינו, הסתכלנו והתמלאנו בגאווה איך אחד המפקדים, אני אומר גיבורי ישראל, חוץ מזה שהוא גיבור עדה הדרוזית, הוא גם גיבור ישראל, מח"ט גולני, מוביל את הבנים, ואף אחד לא, גם דרוזים וגם יהודים וגם אחרים, מוביל אותם למלחמה, לקרב. ככה צריכה להיות הגישה. אנחנו כולנו עם אחד, כולנו חיים במדינה אחת. אני מברך את היוזמים, ידידי ירון, וגם, סליחה, אני לא יודע מי השותפים מצד השני, את כולם. אני מתייחס כרגע למועדון דאלית אל-כרמל, בסליחה שאני לא שולט בשמות מספיק. כל הכבוד על הרעיון, ושיהיה בהצלחה ושיישר כוח לכולם. צלח. עכשיו. מסתובב כזה. ראש העיר. אני רוצה להצטרף לברכות. אני מאוד שמח על המהלך, על השיתוף פעולה. אני חושב שזה צעד נכון לשנינו. אני קצת מתרגש, כן. ואני מברך על כך. אני להבין מכולכם, פעם ראשונה במקום הזה, אז אני כתבתי משהו, לשנות על בן. כן? זה צינות. אז ככה, ערב טוב לכל הפורום, ראש העיר, חברי המועצה, חברי הדירקטוריון, חברים מדאלית אל-כרמל, סעיד רושדי, סמך. אני שמח להזדמנות זו שנקרתה לדבר בפניכם זמן קצר לאחר תחילת פעילותי. בתפקיד ניהול אגודת הפועל לקחתי על עצמי מתוך תחושה של שליחות, תוך הצבת שאלות, משאלות ואתגרים רבים. וכולי תקווה שהם אכן יתמלאו. בתפיסת עולמי, לספורט ערך חינוכי רב, וככל שיעסקו בו, הדבר יתרום וישביח את הן העוסקים בו באופן אישי, צרף תרום לקהילה וכללותה. אני רואה בספורט האישי והקבוצתי כמי שמשלימים זה את זה, תוך חשיבות האיזון בין הסיסמה ועיקר ההשתתפות לבין הצורך להגיע להישגים אישיים וקבוצתיים. דבר הגורם למודל לחיקוי בקרב הצעירים יותר ולמדת מסורת ארוכת טווח. לשמחתי, תחילת הפעילות מסמנת תנופה גדולה שמצטרפים לענפים השונים, בעיקר בתחום הכדורגל. התפוסה הינה בכמות שלא ידענו מעבר. ואני מקווה שמגמה זאת תימשך בעתיד. כפי שקורה לעתים, חיפשתי אתונות ומצאתי מלוכה. את זאת אני רואה בדמות איחוד קבוצת הכדורגל הבוגרת של יוקנעם ודאלית אל-כרמל. בימים אלה, שבה החברה הישראלית מפולגת ומסתגרת, חילונים ודתיים, ימין ושמאל, ותיקים וחדשים, יהודים ושלא יהודים, אני רואה בחיבור משתי הקבוצות עוד משימה לכך שהשלם יהיה גדול מזכות חלקה. כמו בכל חתונה, נלמד להכיר אחד את השני. ובכוחות משותפים נקים בית יציב לשנים רבות, תוך התגברות משותפת על הקשיים שבדרך. כמו כן, אני רוצה להודות לך ראש העיר ולחבר הדירקטוריון על פתיחתכם ותרומתכם, הן בעדות והן במעשה. אני מאחל לכולנו שנה מוצלחת, ובעזרת השם מהחתונה הזאת יהיו גם ילדים ונכדים. אמן.
אני רוצה שהנציג שלנו, אלי, יגיד משהו. חבר'ה, כולם כבר אמרו הכל, אני הרבה לא רוצה לדבר. מה שהיה לי להגיד לאנשי יוקנעם בעמותה, אז אמרתי, בקטע המקצועי. לדליה אני איתם, אז אני כבר איתם מלפני חודש. אני חושב שזה יעשה טוב ליוקנעם, זה יעשה טוב לדליה. האיחוד הזה, שני המועדונים ירוויחו. פועל יוקנעם היו בליגה ב' וכרגע אנחנו בליגה א'. זה משהו שחלמנו עליו הרבה שנים. יחד עם זאת, אנחנו הצטרפנו לקבוצה שהיא לא סתם קבוצה בליגה א'. מכבי דליה, מי שלא מכיר, זו קבוצה בצמרת ליגה א'. קבוצה שהיא בשלוש שנים האחרונות סיימה מקום 2-5 כל הזמן בפלייאוף העליון. קבוצה עם שאיפות, ויש לנו את הכבוד להתחבר אליכם. אנחנו מקווים שנתרום גם כן, שיהיה לנו בהצלחה. משהו מהחברים מצוין. אוקיי, חברים, אני רוצה להצטרף למברכים. זה צעד חשוב מאוד שאנחנו הגענו הערב הזה כאן למצב שסיכמנו את כל העקרונות לשני הצדדים ואנחנו מגיעים למצב של חתימת הסכם המקורות. אני מתייחס בקצרה כל להסכם, הסכם הוגן לשני המועדונים, הסכם שנעשה מרצון, מתוך רצון טוב, בתוך הרבה כוונות טובות ושאיפות להצלחה ושיתוף פעולה ראויים. אלי הזכיר את מכבי דאלית אל-כרמל, אני רוצה לנצל את ההזדמנות שנמצאים כאן אנשי אורטלי בדאלית אל-כרמל, ואני רוצה לפנות לקהל בדאלית אל-כרמל ששואל אותנו לגבי האיחוד ושואל. אני רוצה להגיד לכולם שמה שאנחנו עושים היום הוא צעד חשוב מאוד לנו, למכבי, צעד חשוב מאוד בדאלית אל-כרמל. הקבוצה הזאת עולה היום מדרגה. מדובר כאן בקבוצה שמנוהלת במשך כמה שנים באופן עצמאי על ידי אנשים שלקחו על עצמם התחייבויות גדולות מאוד, וכאן המקום לשבח חברי ההנהלה, החבריי שנמצאים כאן. הקבוצה הזאת עלתה במשך 5 שנים מעל 5 מיליון שקל. הכסף הזה הוא כסף פרטי של אנשים שנמצאים כאן. לא הושקע שקל אחד, לא ממועצות, לא מאף מוסד אחר, חוץ מארגון מכבי שנותן את בהתאחדות שנותנים 100-150 אלף שקל לעונה, הכסף הזה הוא כסף פרטי. אז לכל אלה בדאלית אל-כרמל ששואלים אותנו לגבי האיחוד הזה, טוב לנו למכבי, טוב ליוקנעם, ואנחנו מאמינים שבעזרת האיחוד הזה אנחנו נוכל להתקדם ולממש את השאיפות שלנו, שבסוף העונה אנחנו נראה קבוצה בליגה הלאומית. אני רוצה שוב להודות לכולם ולאחל לעצמנו הרבה הצלחה, שבסוף העונה הזאת גם נגשים את המטרות ששמנו לעצמנו. תודה ובהצלחה. טוב, אז בואו נגיד ככה, הברכה שלי קודם רוזדי וסבח ולכל החברים של דליה, קודם לברך אתכם על זה שקיבלתם החלטה מאוד מאוד חשובה לשכנות הטובה, וקיבלתם החלטה בהחלט להתאחד ולהיות שותפים עם הפועל יוקנעם, ואני רוצה לברך גם את הנהלת הפועל בראשם ירון וכל הצוות על ההחלטה הנבונה, החכמה והמקצועית שגם אתם לקחתם, אבל מעל הכל אני רוצה לברך את כולכם על זה שהאיחוד הזה הוחל. בדרך כלל הרי איחוד זה לוקח ויכוחים ומשאים ומתנים ומגשרים, ואני, זו ישיבה שנייה, אני אומר לך רושדי, אני לא שמעתי אפילו מאף צד איזה מילה של חילוקי דעות, אלא רצון של שני הצדדים להתאחד, וזו סוד ההצלחה. אם ככה זה התחיל, כן, אם ככה זה התחיל, אז כי ראש עיר במשך שנים שאני כאן, אני אומר, זה העסקים הכי טובים, ואתה יודע את זה רושדי יותר טוב ממני, העסקים הכי טובים, ככה שמתחילים בלחיצת יד ונגמרה. הנייר הוא אולי, זה בשביל לתמונה. כן, בדיוק, אולי בשביל התמונה או בשביל הדברים שכל אחד רוצה לראות אותם שם, אבל בסך הכל, קודם כל הכבוד לכם.
אני מאוד מאוד איש שיתופי פעולה. בכלל, אני אומר היום, כל יום שאני מכנס את מנהלי מחלקות ואת כל דבר, אני אומר לכם, סוד הצלחה זה שיתופי פעולה. חברי מועצת העיר, כל הסיעות כמעט נמצאים בקואליציה, כי זה סוד ההצלחה. שיתוף פעולה, אני לא מאמין שאחד יודע את הכל. אף אחד מאיתנו לא יודע, אולי הוא יודע חלק קטן, אבל הרבה אנשים חושבים, ואני חושב כשחושבים הרבה אנשים, גם יוצא מזה רק הצלחה. ואני, מאחר ואני בהחלט חשבתי על זה עוד, האיחוד עם דליה, זה יש לו 20 שנה היום. אז לפני ב-95 עוד באתי לראש המועצה האזורית מגידו דאז, ואחרי שעברנו את הבסיס והיה לנו שטח להקים פארק תעשייה, ואמרתי בוא אנחנו נקים פארק תעשייה יחד עם השכנים שלנו, עם דליה ועוספיא, למרות שדליה ועוספיא בכלל לא ביקשו, לא היו בתמונה. אני הלכתי לממשלה וביקשתי להכניס ליישם את ההחלטה הזו, שכנעתי את ראש המועצה האזורית מגידו, שהחלטנו אפילו להכניס אותם כשותפים עם מניות בתוך החברה, והיום זה לקח אמנם 18 שנים, אבל היום הפארק כבר נמצא ברוך השם בפיתוח ושווק, ואני חושב אחרי זה גם ניסינו להיכנס לשיתופי פעולה, היה לי קשר עם כל ראשי המועצות של דליית אל כרמל, במיוחד דליה אני אומר, הרבה הקשר היה יותר עם דליה, מאשר עם מישהו אחר, ואני מאוד מאוד שמח על ההחלטה הזו שבאה לאחד שתי שכנים, דליה ועוספיא, כי בסך הכל אנחנו מאוחדים. החבר'ה שלכם נמצאים כמעט בכל החנויות, בקניונים שלנו, גם קונים וגם מוכרים, אני קורא. הם נמצאים בתעשיית הייטק, הם נמצאים באוסם, הם נמצאים בכתר, כמעט הם פה, אז שותפות היא מתחילה ככה. והאנשים והיוקנעמים, אני אומר, קונים מדליה. אתה תפלא לשמוע שאני שומע אנשים שעולים לדליה לעשות את הקניות, לטייל בשבתות ובחגים, וזה אומר שהאיחוד הזה הוא טבעי. אני אומר, הוא טבעי, הוא בהמשך לקשר שנמשך כבר הרבה שנים, ואני בטוח שזה יימשך גם לתחומים אחרים. הזמנתי את ראש המועצה, את רפיק, הוא אמר לי שהפשוט נבצר ממנו מלהגיע, הוא נמצא בירושלים, אבל אני בטוח שעוד ניפגש ביחד. כי המטרה היא, רבותיי, שותפות. אני חושב, נאמר כאן, שאנחנו שותפי גורל, לא יעזור שום דבר. אני עוד שמעתי השבוע איזה כתבה שעוד מ-54 הקשר הזה התחיל בין דוד בן גוריון לשייח הדרוזי, ומאז נוצר הקשר, והקשר נמשך עד היום, ובהחלט היום החיילים הדרוזים מגינים על מדינת ישראל בדיוק כמו חיילי צה"ל לכל דבר, ואני חושב אם אנחנו עושים דווקא בתקופה הזאת, אחרי צוק איתן, אחרי המלחמה שהייתה, אני חושב שזה תהיה דוגמה לכל הארץ בכלל לחשוב על איחוד. אני חושב שזה איחוד מיוחד שהוא הראשון בארץ. אני מאמין ככה, יכול להיות שזה יהיה תקדים של שיתופי פעולה. ליגה ב' עם ליגה א', יוקנעם, דליה, ויד לאחווה, זה מה שאנחנו מחכים לנו, ואני בטוח שזה יצליח, כי יש אנשים טובים משני הצדדים, ובאמת אני רוצה להודות לכל השושבינים של הקשר הזה, לירון, לאלי, לצחי, לחברי הנהלה, לכל החברים, לאריק, ולכל החברים וגם לרושדי וסלח וכל הצוות. אני מאוד מאוד אישית אומר לכם כראש עיר שלא, איך שאל אותי העיתונאי, אתה לא שרוף כדורגל, לא אמרתי לו, תשמע, אני שרוף איחוד בשיתופי פעולה. כדורגל אני אוהב לראות, אבל לשחק, אני מודה שאני לא רחוק מזה. אבל יש לי נכדים שבגללם אני חושב, יש לי נכד שאני חושב, תראו אותו 3.5-4, הוא כבר יכול לשחק בליגת ילדים, הם אוהבים כדורגל, אבל כנראה, למה אני אומר את זה? כי כנראה זה מה שהיום, זה מה שהולך היום, אם זה בברצלונה, או אם זה בגרמניה, או זה לא חשוב, כדורגל היום זה שכח להזכיר
האמת הייתי בכמה הוא משחקים. הכניס את הגול בפתיחת המגרש נגד הפועל חיפה. אבל שוב, המון הצלחה, רושדי, באמת לך אישית, כל הכבוד לכם על התרום, 5 מיליון שקל ב5 שנים בכסף פרטי, אין הרבה כמוכם. ואשריכם שאתם ככה, כי זה לא הכסף, זה הגאוות היחידה שאתם מביאים לדליה, וזה גאוות היחידה שמביאים הנהלת הפועל והפועל ליוקנעם. אנחנו, כל מה שאנחנו עושים זה לחנך ילדים. אני חושב, העליות בליגה א' לא בשביל לבוא ולראות את המשחק, אולי לנצח את מכבי תל אביב או הפועל. אני הייתי רוצה לראות שאותם ילדים מכיתה א' וכיתה ב' יתחנכו וילמדו דרך הכדורגל. ואני יכול לתת לכם, ירון אולי סיפר לכם, יש פה תוכנית שכבר 10 שנים פועלת בהפועל דרך הספורט, שאנחנו מממנים איזה 100,000 שקל יחד עם זה, כדי לתת לילדים גם ללמוד, תנאי זה ללמוד שעתיים לעשות שיעורים ואחר כך לבוא לשחק כדורגל. אז זה די אחד קשור בשני, כנראה שהכדורגל זה חלק מהחינוך, וזה, יש הוכחות ברורות שזה מצליח, אז אנחנו עושים את זה כולנו, ואני מאוד שמח שאתם חושבים בדיוק כמונו, שכל זה עושים בשביל הילדים. אם אנחנו עושים בילדים, אז אני בטוח שאנחנו מבטיחים דור הרבה יותר טוב, ודור עתיד גם לדליה וגם לעוספיא, ושיהיה בהצלחה לכולנו. אני מבטיח לכם המשחק הראשון יבוא לראות את הגאוות יחידה הזאת שנקרא דליה ויוקנעם, יוקנעם ודליה, יד לאחווה, ושיהיה לכולנו בהצלחה. אני רוצה להגיד פה עוד משהו קטן, אני רוצה להגיד תודה רבה לצחי ולסעד, שבאמת עשו במשך 3 שבועות, ישבו על כל הנקודות וריכזו את כל השיתופי פעולה, ואפילו אם היו קטעים דברים מסוימים, הם הגיעו לנקודות, וישבנו במוצאי שבת, מ-8:30 עד 12 בלילה, לא יצאנו עד שהכל סגור, כדי להגיע היום, ליטשנו את הכל, וזה באמת רצון טוב, שהדברים יהיו כמו שצריך להיות, ואני שמח להגיד לכם תודה רבה קודם כל לחברי הנהלה, כי באמת אתם האופק הגבי שנתן לנו את הכוח להמשיך ולקיים לתת את העתיד לילדים האלו שנקראים הפועל יוקנעם, שקראו עכשיו מכבי דליה יוקנעם. אני שמח וישר כוח לכולם. أنا بعتقد إنه هذا عمل اللي قمنا فيه اليوم هو عمل كتير ممتاز للسنين القادمة. رايح يكون في من وراء مكابي داليا يقنعم نجاحات كبيرة وخاصة للأولاد. أنا بالنسبة لي يمكن سمعتني في الحديث تبعي مع رئيس البلدية إنه بالنسبة لنا أول إشي وآخر إشي هون الأولاد اللي هن الأساس، وعلى هذا الأساس رايحين نبني للمستقبل. رايحين يكون فرق مميزة بين الأولاد من الدالية ويقنعم في المستقبل، اللي هذول رايحين يوصلوا الفريق لدرجات عالية. رشدي ندخل في لب الموضوع. لم يكن أي مندوب عن مجلس محلي دالية الكرمل ولا حامل حقيبة الرياضة ولا أي عضو مجلس محلي. لماذا؟ هل قمتم بدعوتهم إلى هذا الاجتماع؟ للأسف يعني ما فعلا يعني أنا كثير متأسف على أنهم ما وصلوش لهم، لكن يجب أن تسأل المسؤولين. نحن قمنا بدعوتهم، دعوة الأخ عامر حسيسي، دعوة الأخ رفيق حلبي، توجه دعوة طبعا على صالح نصر الدين. طبعا يمكن الأستاذ أبو يوسف ما كانش موجود، لكن ما كانش بيمنع أنه يكون أي ممثل عن مجلس دالية الكرمل أنه يكون هون، لكن للأسف ما حدث. ليش ما بيقدرش يجي رئيس المجلس؟ هو موجود في القدس يعني هو اعتذر بنفسه شخصيا؟ لكن أنا بالنسبة لي كان لازم يكون ممثل عن دالية الكرمل، لكن لم يصلوا، فهذا شيء يتعلق فيهم. فقط للتوضيح، بعدين قمتم بإعلام قسم الرياضة في المجلس المحلي عن هذه الخطوة التي ستقومون بها، ولم تعملوا بشكل فردوي. نعم قمنا بإعلام. تعال نوضح للمستمع. طبعا قمنا بإعلام. هذه الخطوة أخذتوها بشكل فردوي أم قمتم باستشارة على عامر حسيسي على الأقل؟ نحن أول شيء قمنا بإعلامه وقمنا باستشارته كمان عامر حسيسي. أنا بشكل شخصي كنت نادى قعدت واستشرته وقلت له أبلغته على البرنامج تبعنا إنه هذا برنامج، هذا هو بنفسه عامر حسيسي قال هذا برنامج ممتاز اللي راح يعود بالفائدة لدالية الكرمل،
وطبعا الوحدة مع يقنعم قايمة في الصناعة وفي الأعمال وفي المشتريات، وبلدين تقريبا ممزوجين في بعض في كثير أشياء. فهذا الشيء كان مبارك في الخطوة هاي، لكن ما بعرف ليش ما وصل. أنا طبعا طالبه إنه كان يوصل. أكثر من هيك بصراحة ما فيش عندي أقول يعني. وتأمل حالنا التوفيق، وإن شاء الله بيكون هل تجتمع الآن أنه هنالك رائحة محاسبات سياسية حتى في كرة القدم؟ أنا بديش أكون سياسي ولا أفكر في السياسة ولا مرة. أنا عم بشتغل رياضة، ونحن من أجل الرياضة موجودين هون، ومن أجل الرياضة موجودين في الدالية وفي كل محل.